יום חורפי, כתבה ריקי זקן. היי ילד, אל תהיה עצוב, חכה ותראה, הקיץ ישוב. כן עכשיו מעט גשם ומודיעים שצפויה שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. קצת בבית, קצת סגור, הגשם ייגמר, השמש תשוב. הילד, הבט לשמיים ותראה, עונה באה, עוברת, מתחלפת, לא נורא עם שערה. הילד חכה, השקט מגיע אחריה. שוב תוכל לצאת, הבט לשמיים, הבט. באמצע השערה יוצאת קרן שמש, יוצאים גם כל צבעי הקשת. היי ילד, חכה, אחרי שערה מגיע לו שקט. בוקר מעונן, כתבה ריקי זקן. איזה בר מזל אני, התעוררתי וראיתי עננים. ענני נוצה תלויים, עננים לבנים בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, כי בדיוק הגיע רוח, נשבה בין ענני הנוצה שלי. וכעת הם מטיילים בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, בדיוק השמש החליטה לצאת לומר שלום לעננים. איזה בר מזל אני, ראיתי עננים לבנים של אושר כאשר השמש יצאה הבוקר. איזה בר מזל אני, התעוררתי. שמוליק אוהב נרקיסים, כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח בכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן. קראתי לו שהתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים.
הוא אוהב ללכת לביצה, מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח, נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים, הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הם נרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה, אמר לי בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד החג. כי אני אוהב אותו. בשניים נחמד יותר, כתבה ריקי זקן. מוקדם בבוקר רק ציפור אחת יצאה לשיר, לה לא מפריע אם הבוקר קריר, לא משנה לה שמוקדם בבוקר וחברותיה עודן עמות בין העצים. היא התעוררה והיא רוצה לעוף מכאן, לדלג על ענני קצפת לבנים. ואולי תמצא שם עוד ציפור אחת כמותה, שהקיצה לה מוקדם, ככה מן הסתם, לא הפריע לה אם קר או חם. ציפור אחת שלא היה לה אכפת, שמוקדם בבוקר יצאה לשיר לכל עובר, לא משנה לה שחברותיה בחלום אחר את העננים היא יצאה לבקר. בשניים זה תמיד נחמד יותר. מבט לשמיים, כתבה ריקי זקן. אני עוצר להתבונן בשמיים, והזמן כמו נעצר, עכשיו הכל אפשר. בשמיים אין גבולות, רק ציפורים עפות עפות, חדות חידות. ואני מנסה לענות, לא בטוח אם הציפורים אותי שומעות. בשמיים מנפות, כל יום שורות שורות, בלילה הציפורים נחות. אני עוצר להתבונן בשמיים, שם אפשר בלי מילים. רק עננים מתגלגלים, עננים בישונים, בשמיים נעים נעים. עננים חולפים ושוב באים, לא עוצרים, תודה אומרים.
עננים מזכירים. עצרת להתבונן. כעת עליך. להמשיך. שמש של חורף, כתבה ריקי זקן. אני והשמש, חברתי הטובה. אני והשמש יצאנו היום בעקבות אהבה. בין אבנים קטנות צומחת חבצלת, בין הסלעים מחייכת רקפת. והרי השמש מטיילת, חברתי הטובה. מפזרת מטובה לסביבה. וכך פתאום, באמצע היום, אמרה היא שלום. אמרה שהיא צריכה ללכת לה, ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. אמרה שהיא צריכה ללכת לה, ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. גשם טוב, כתבה ריקי זקן. אם ירד גשם מחר, תדעו שהתפללתי. לא רציתי שילך הגשם, ביקשתי שישאר, שלא ייעלם. תדעו שביקשתי מכל הלב. גשם אהוב, גשם חשוב. אם ירד גשם מחר, תגידו לו שאני אוהבת אותו יותר מכל דבר. כי טוב הגשם, וזרועותינו פתוחות לקבלו. טוב הוא הגשם, מטיב לבריות, מטיב לשדות. אם ירד גשם מחר, גלו לו סודות. תגידו לו שהתפללתי לבואו. שוב ושוב קראתי גשם בוא. אם ירד גשם מחר, אמרו לו תודה עם צחוק של אושר, ובקשו שישאר. כי טוב הגשם.
מי שיודע, לשמוח, כתבה ריקי זקן. מי שיודע לשמוח, יכול להתקרב. מי שיודע להבין, לב. מי שיודע להקשיב, הוא יקר, הוא חביב. והוא צועד לו בקלילות, תמיד יש לו סבלנות, והוא מביט בסקרנות. מי שיודע להתבונן, מבחין לו בכם, הוא קרוב, הוא חבר, הוא לא סתם אומר. והוא פוצח ברון, ברגע נכון, מאיר כלנית ישנה, כי הגיעה העונה. מי שיודע לשמוח, צוחק בכל הכוח, כי הוא המנצח,